אנחנו השבת בעזר השם נקרא ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, שזה ברכת המזון. חכמינו למדו מהברכה הזאת גם ברכת התורה, גם ברכה שמברכים קודם האוכל, מהברכות. יש דבר מאוד מעניין, מאוד חשוב, שכתוב כותב אותו כף החיים בשם הארי הקדוש. כותב את זה רבי חיים ויטל, אמר לי מורי ז"ל, זאת אומרת הארי הקדוש, כי עיקר השגת האדם אל רוח הקודש תלויה על ידי כוונת האדם וזהירות בכל ברכת הנהנים. זאת אומרת, אם אדם רוצה להגיע לדבקות, השראה, סייעתא דשמיא, כוחות משמיים, לקבל, כן, רוח הקודש, מה הוא צריך לעשות? סיגופים, תעניות, ללבוש 20 ציציות, לא חביבי. תחיה את הברכות שאתה מברך, בין אם זה ברכות בתפילה או בין אם זה ברכות על האוכל, בוודאי ברכת המזון, ברכות התורה, אל תאמר אותם. תחיה אותם. שיוויתי השם לנגדי תמיד, כשאתה אומר ברוך אתה השם, תחווה את הברכה. ואני יכול לספר שאני זכיתי לגדול אצל אבא עליו השלום, היה לוקח אותנו תמיד לרב יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, שזכה להעמיד עשרות, אולי מאות ראשי ישיבות. מחנך דגול. שהיה, הרב צדקה אומר לנו כל פעם, לברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, לא לבלוע את הברכה כמו של עדים בדרך כלל בולעים. וככה זה נשאר לנו דורות, זה היה לפני 60 שנה אולי, ועד יום אני זוכר את זה. לא רק אני, כל מי שלמד את לא זוכר את זה. למה? כי הדרך להגיע לראות את השם, יראת השם, לראות בעיניים, בעיני רוחנו, זה דרך הברכות. אז זה מה שכותב הארי הקדוש, עיקר המדרגה שדרכה אדם, איך כותב, מסיים ואומר, והזהירני, כתוב, נקרא לכם את הלשון, והזהירני מאוד בזה. הארי ז"ל הזהיר את רבי חיים ויטל, רבי חיים ויטל, גדול המקובלים, הזהיר אותי מאוד בדבר הזה. אז אנחנו ניקח את האזהרה הזאת, נקיים אותה, ונזכה בעזר השם להבטחות האלה.